שלום לכולם, כאן שי לירון וברוכים הבאים לסרטון חדש. ולגל היום יש יום הולדת, אז אנחנו הולכים לקנות לו מכונית חדשה, נכון גל? כן, התנועה הכי לא קשורה בעולם. טוב, במחשבה שיש פה צופים של הערוץ שלך, אז הם ידעו שאני משגע. לא יש יום הולדת, נכון? לבחור הזה יש יום הולדת. כן, רק צריך להעיר אותו קודם. לא, הוא ישן, אל תפריע לו. אנחנו נקנה את המכוניות ונפתיע אותו אחר כך. אם הוא עדיין יהיה פה, ולא, ומדה לא יאספו אותו. בוא נזוז לקנות מכוניות! ייי! אוקיי, אז בעצם היום יצאה המכונית הזאתי, שנקראת משהו 811. פירסטר 811. ייי, תודה רבה שאתה פה. איזה רכב המועצה שאתה חושב שהיא מעוצבת עליו? אני נפטר מהסייברסור בקוסטום ואתה אמרת שאתה נפטר מהווירגו. לא, על איזה רכב אמרת מקודם שאתה חושב שעיצבו אותה? פורש ספיידר זה לא פתיחת סרטון. אנחנו הולכים עכשיו לעשות בדיקת מרוץ, נקרא לזה מהיום. בדיקת מרוץ לרכבים החדשים שיוצאים. נתחיל לעשות את הדבר הזה. כמו שעשינו ל-X80 פרוטו, אז הוספנו מישהו ברמה די נמוכה. זה מי שנכנס. ואותי. ומישהו שכנראה ינצח אותי. וספקטייטור. ואנחנו בודקים את הרכב. ה-811, ככה זה נקרא. פשוט 811. אני חייב להגיד לכם, אם אתה שם אותה בלי גג אז 811 טופלס. אז זה 811 טופלס. אז כעיקרון אני חייב להגיד לכם שההנדלינג שלה כבר מרגיש הרבה יותר, אומייגאד, פספסתי את הצ'קפוינט, כבר מרגיש הרבה יותר נוח מה-X80 פרוטו. בהמשך השבוע אני אשתדל לעשות סרטון השוואה לרכב הזה מול מכוניות אחרות, מבחינת טופ ספיד, מבחינת ביצועים בכללי. ואנחנו, הוא נורא נוח, אני חייב להודות. אני אוהב את האחיזה שלו בכביש, היא אמנם טיפה כבדה, אבל הכבדות הזאת עוזרת לו להיות מאוד מאוד יציב. בהשוואה ל-80 פרוטו שאני לפחות מתלונן נורא על ההנדלינג שלו. כן, אני עדיין אומר נגיד שרכבים כמו T20 פונים הרבה יותר טוב ממנה כי הן פחות כבדות, אבל גם זה טוב, אני אוהב את האנדלינג הזה. טוב, אז בואו נחזור למרוץ, אנחנו במרוץ אחרי הכל. ו... אומייגאד! גל לא הצליח לעקוף אותי, אני... לא! לא! סלח לי? לא! למה אני נראה כזה גרוע? אני לא אצליח לעקוף אותך. סלח לי? לא באמת! וואו!
וגיים אובר בשבילי. גיים אובר! טוב, אתם רואים... עכשיו בוא נבדוק אותה ברורה. טוב, אתם רואים שזה פאשלה שלי? כי גל עובר את הכל על הפרסטיים. כן, היא טובה בוולרייד, אני חייב להגיד לך את האמת. היא מאוד יציבה בוולרייד. אוקיי, אוקיי. עכשיו נתכוון לוולרייד כמו בן אדם. הוא לקח זה טורנו. ואני לא עליתי על הרמפה של הוולרייד כאן, נכון? איזה כיף לי. הוא הוביל עליי. כאילו, הוא פאקינג הוביל עליי. לאיזה שנייה. וגל כבר נעלם לנו. זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. סיימתי. אתה מפשל פעם אחת מול גל וזה הלך לך מאוד. למה? זה הצ'ק פוינט הכי דפוק שראיתי בחיים שלי. איזה צ'ק פוינט? שהוא שם את זה כאילו שאתה צריך ל... איך אני אסביר לך את זה? הצ'ק פוינט הזה שיש לך, כשאתה פונה ימינה יש לך נתיב כזה יותר קצר? נכון? נו. אז הוא שם את זה קדימה כזה בפנייה עצמה ממש? במרכז של הצומת. כן, כן. DNF! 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 ביי, חבר. בכל הכל אהבתי אותה. אני חושב שאני אעיף את הריפר בקרוב בעד איזושהי מכונית סופר אחרת או משהו כזה. טוב, אני חייב להגיד לך, מכל הרכב וסופר הקרונות שיצאו בתקופה האחרונה, הריפר הכי מחורבנת ולריפר הכי ציפו. אני דווקא אהבתי את הריפר, אבל היא נורא לא יציבה. טוב, אז חבר'ה, עד פה להיום, כמו שאמרתי, בהמשך השבוע אני אעלה סרטון שמדבר יותר על הרכב לעומק. כרגע נראה סבבה. בוא נזכור שגם ה-X80 פרוטו הייתה נראית סבבה כשהיא יצאה. למרות שהיא לא הייתה נראית סבבה, היא הייתה נראית ממש ממש... היי, גם סזל! ייי! כן, עוד לא עברתי לקרוז שלי חזרה מהלייבור שעשית. טוב, אז חבר'ה, אנחנו מסיימים את זה פה. היא נראית אחלה של מכונית, באמת אחלה של מכונית. נורא נורא נחמדה. נמשיך לבדוק אותה, נעשה כמה מרוצים, אולי נעשה אפילו לייב עם המכונית הזאת בימים הקרובים. נבדוק את המכונית הזאת לעומק ואז נבוא עם ביקורת כדי להיות בטוחים מה אנחנו חושבים על הרכב הזה. בינתיים נראה אחלה של רכב. תודה רבה לגל שהיה איתנו פה, וזהו, עד הפעם הבאה.